חשבתם שאתם מכירים את כל הפרומו, אה? נוגה גרלס על הביט! סקרפה! נוגה גרלס רק לומדות לבגרויות. כן, אנחנו חכמות! את המנהלת לוקחים לחקירות. יעקב אפרת! השירותים הופכים למחששות. בחדר גוליה מחליקה על כיסאות. איי, איי, איי! 10,000 רק על שולחנות. צ'צ'ינג! חרדים שם יש בערימות. שיקצה, שיקצה, שיקצה! 4,000 ריק מבחורות. כן, אפשר עוד שם בנוגה! כי נוגה גרלס. רגע, מה? אנחנו לא חיקוי. תקשיבו טוב, ה-26 לשני, ההפטרה של השמינית, תהיה אליי חצוצרות. שמינית, נוגה, הפטרה. זה מבאס, עברנו דירה, גרינברג לא השאיר ברירה, צמודים לנחשון איזה אומץ, המורה רונית מרצלת המומנט. די די די, נמאס, רוצות לסיים כבר בקלאס, תורה או שנת שירות, עזבו חתכנו לך שפה. אתם מכירים את השכבה? על כולם היא אהובה, המנהלות תודו, גם אתם תדעו שכל אחת עם השיעור. וואו, מגיעות צמחוניות, המורות פה כועסות, של אין חיה אבל אין ברירה, להתכוננו להכתרה. תקשיבו טוב, ה-26 לשני, הכתרה של השמינית, תהיה אליי. תקשיבו טוב, האולם כבר מוכן, הכתרה של השמינית, כולם כאן. לפיני השומר דופקת קריצה, לארומה ותריצה היא יוצאת בריצה, עד שהקיוס יבוא, אנחנו כל היום במאמו. המחנכות יודעות, לחינוך אנחנו לא באות, לסיים של מימי אנחנו לא מגיעות. אתם מכירים את השכבה? גם החגה היא האהובה, קורונה מלחמה, תבקשו חתימה, לכו תבינו את איראן, הקלות באו בזמן, אנחנו רוצות הכל, 3 פילות ביום, בלילה הכל, תמיד לקנות בזול ובגדול. תקשיבו טוב, ה-26 לשני, הכתרה של השמינית, תהיה אליי. תקשיבו טוב, האולם כבר מוכן, הכתרה של השמינית, כולם כאן. תעצרו הכל. לא הבנתי. אם את ב5 תרימי את היד, יש לך חיים נשאר כאן לבד, למי אכפת מהשביעית, חכו תראו את הרבנית, כולם רווקות חכות לאחד, יש לנו אחת הבת ביד, תינוקות די כבר לחמם, בלעדינו יהיה פה משעמם. איזה הכתרה! מי הרבנית? שמינית, תשפ"ב, אולפנת נוגה! תקשיבו טוב, ה-26 לשני, הכתרה של השמינית, תהיה אליי. תקשיבו טוב, האולם כבר מוכן, הכתרה של השמינית, כולם כאן. הכתרה